בוקר טוב לכולם, עדכון מצב הים, יום רביעי, 28 בפברואר, השעה עכשיו 6:15 בבוקר. Surfing Israel, 4K. אז חברים, איזה סואל מדהים נכנס לנו אתמול כבר בשעות הצהריים, הים עלה פשוט במהירות מטורפת. היו לנו גלים הרבה יותר גבוהים מראש, והיה באמת אחד הסשנים הכי פסיכיים של החורף הזה. כמובן שבהרבה חופים הגל היה די סגור, אבל מי שיודע למצוא את המקומות הנכונים בהחלט נהנה אתמול. כרגע מה שקורה בים נראה שעדיין בהחלט ממשיך לעבוד ונותן גובה משמעותי. יש לנו עדיין התקפות מעל הראש כמו שתראו פה בהמשך, גלים בזמן של 11 שניות, גם כן סואל חזק מאוד. שמיים בהירים לחלוטין ורוח מזרחית אופשור כלילה מנשבת. התנאים המושלמים האלה צפויים להמשיך לאורך כל שעת היום והים יהיה במגמת ירידה. אז תמצאו את החוף שנכון בשבילכם ותהנו חברים, שיהיה לכולם יום טוב.